מי שרוצה לחכם עושה את התרגיל הבא. אתה צריך לקחת את כל המילים שיש בכתבה, להוציא מהם מילה אחת, לקרוא את הכתבה עוד פעם ולראות האם השתנתה המשמעות של הכתבה או לא. של המשפט? לא, תתחיל של הכתבה, של המשפט, של הפסקה וכו' וכו'. אתה לוקח כתבה, לזה קוראים כתבה. לוקח כתבה סתם, דף כתוב בו משהו. אתה קורא את הדף, אז אתה מוריד איזה מילה. מוריד מילה. אז אתה אומר לעצמך, בוא נקרא את הדף הזה בלי המילה הזאת. בוא נראה אם אני אבין אותו דבר או משהו אחר. ואז מה קורה? ואז אתה אומר לעצמך, וואלה, הבנתי משהו אחר. עכשיו, אם אתה הבנת משהו אחר, אז בעצם הבנת עוד משהו, הבנת גם מה המשמעות של המילה הזאת. ואז אתה יודע שאם אני רוצה להביא משמעות מסוימת, אני משתמש במילה הזאת. אז למה זה בסדר? לעומת זאת, רגע, לעומת זאת, אם אתה אומר, וואלה, אין הבדל. הורדתי את המילה הזאת, נשאר אותה משמעות. אז למה שמו את המילה הזאת? למה שמו את המילה הזאת? הרי מישהו בא ודיבר ושם את המילה הזאת. למה הוא אמר את המילה הזאת? אז תגיד, הוא סתם אמר. אם הוא סתם אמר, אז למה הוא לא אמר עוד שלוש מילים סתם? למה רק את זה והוא עצר? מה הסיבה שהוא הוסיף את המילה הזאת? כי אני אומר לכם שלכל מילה יש משמעות. היבט מסוים אין הבדל וזה וזה וזה, והכל אקראי וזה, אבל מהיבט מסוים לכל מילה, עוד, פסיק, נקודה, יש משמעות וזה משנה את הכל. אתה מדבר עם מישהו, אתה אומר לו משפט. איפה ששמת את הפסיק, שינה את משמעות המשפט. עכשיו אתה מדבר עם מישהו, ועצרת באמצע לנשום, זה שינה את משמעות המשפט. אם היית נושם שתי מילים אחרי, משמעות אחרת. עכשיו, איך בן אדם מגיע למצב שהוא מבין את כל הדברים האלה? על ידי שאתה לוקח בתור התחלה טקסטים חיצוניים לך, מתחיל לנתח אותם. מה המשמעות? למה כתבו על ידי זה ש? למה לא כתוב בגלל ש? מה ההבדל בין? נגיד, הדרך הרגילה לעשות זאת היא על ידי זה שמנהלים עם האדם דו-שיח רגיל. למה לא כתוב הדרך הרגילה לעשות זאת היא אם מנהלים? למה כתוב על ידי זה? מה ההבדל בין על ידי זה לאם? עכשיו תסתכלו, עכשיו תראו. עכשיו הראינו כזה, הראינו כזה, הראינו כזה, הראינו ככה. אתה לוקח משפט, אתה אומר, אוקיי, מה המשפט אמר? איך לדעתי, ואז אתה שואל את עצמך עוד שאלה נוספת, איך לדעתי היו יכולים להעביר את אותו רעיון במילים אחרות? איך אני חושב, או איך נראה לי, שיכלו לומר בדיוק את אותו מסר במלל אחר, על ידי החלפת מילה, שפת מילה, הורדת מילה וכו'. ואז אתה אומר לעצמך, אוקיי, עכשיו בוא נמצא את ההבדלים. אז למה באמת אמרו את המילה הזאת ולא את המילה הזאת? ובדבר הזה, בתרגיל הזה, הוא מוביל לכמה שכלים מסוימים. אתה שומע? התרגיל הספציפי הזה, שאתה לוקח משפט, מתחיל לשחק עם מילים, מוסיף מילה. אם אני אוסיף את המילה הזאת, איזה משמעות ייתן למשפט? אם אני אוריד את המילה, זה משמעות ייתן. אם אני אחליף מושג, איזה... עכשיו תראו, התרגיל הזה מוביל לכמה מסקנות. מסקנה ראשונה, הוא עוזר לך להפוך צורה למהות. דבר שני, הוא גם עוזר לך להפוך מהות לצורה. תקשיבו טוב טוב. אם בן אדם עושה את התרגיל הזה, זה בעצם מפתח את השכל שלו, שכשהוא רואה מילה, כשהוא רואה צורה, הוא בעצם רואה את המהות של הצורה. כי אם אתה אומר, המילה הזאת נמצאת פה סתם, אתה בעצם מבין מה המהות של המילה. אבל אם אתה אומר, לא, המילה הזאת נמצאת פה מסיבה ספציפית ומעבירה מסר ספציפי, אתה בעצם מתחבר למהות של הצורה. בדרך זה, בסופו של דבר, אתה מגיע למהות הראשונה. אבל, אותו דבר זה גם נותן את האפקט ההפוך. כי כל מי שמרגיש לפעמים שמשעמם לו בחיים, יש אנשים נגיד שאומרים, מה ייתן לי עוד כסף? אבל משעמם לי, לדוגמה. אז כל מי שמשעמם לו בחיים, מי שרוצה למצוא עניין בחיים, מי שרוצה שהחיים שלו מעניינים, מי שחושב שהכל אחד ונמאס לו מזה שהכל אחד והוא רוצה למצוא עניין, אומר נמאס לי, הכל חוזר על עצמו. והוא רוצה לראות שזה לא הכל חוזר על עצמו, שזה דברים אחרים ושזה שונה וכו' וכו', שעשה את התרגיל הזה. למה? כי התרגיל הזה הוא תרגיל בעצם ליצור נפרדות. התרגיל הזה הוא בהיבט מסוים מחבר אותך למהות של הדברים ואז בסוף אתה תראה שהכל אחד. אבל בהיבט אחר התרגיל הזה הוא ליצור נפרדות. מה זה נקרא ליצור נפרדות? לקחת שני דברים שנראים דומים ולמצוא את ההבדל ביניהם. אם יש תרגיל שאומר תמצא למה זה דומה, יש תרגיל שאומר תמצא למה זה שונה. לדוגמה, נגיד שכתוב משפט, בן אדם צריך לשמוח. בן אדם צריך להיות עצוב, אתה רואה את הבדל בין המשפטים? יפה, עכשיו תמצא לי למה זה אותו דבר, יש תרגיל כזה, נכון? יש תרגיל אפור. בן אדם צריך לשמוח, בן אדם צריך להיות שמח. מה ההבדל בין בן אדם צריך לשמוח, לבין בן אדם צריך להיות שמח? זה נקרא ליצור נפרדות. כי אם אני אומר לך, תיקח, צריך להיות שמח, צריך להיות עצוב, תמצא לי, זה נקרא ליצור אחדות. בן אדם צריך להיות שמח, לבין
כל אדם צריך להיות שמח, לבין אתה צריך להיות שמח, לבין האדם צריך להיות שמח, לבין צריכים להיות שמחים, לבין בני האדם צריכים... עכשיו, על פניו, זה נראה אותו דבר. בני האדם צריכים להיות שמחים, אתה צריך להיות שמח, מומלץ להיות שמח, כדאי להיות שמח. זה נראה לך שזה אחד, אבל זה לא אחד, יש פה אין סוף בכלל משמעויות שונות. והתרגיל הזה הוא בעצם לקחת מהות... מה זה בעצם כמו מחויב ואפשרי? אם אני נגיד לוקח את המשפט שאומר, בן אדם צריך להיות שמח, בן אדם כדאי להיות שמח, בן אדם יכול להיות שמח, בן אדם מולד שיהיה שמח, אני שואל לך, מה המהות של זה? תגיד לי, שבן אדם ושמח זה טוב. זה המהות. ואז אני אגיד לך, אז אם זה המהות, אז למה יש את זה במאה צורות שונות? מה המשמעות של הצורה? אז מה המהות הצורה? אז למה פה יש צורה? אז מה נתן צורת הביטוי השונה? וזה נקרא להפוך מהות לצורה. שאתה לוקח את המהות הזאת של כדאי להיות שמח, ועכשיו אתה מלביש אותה באינסוף לבושים שונים. וזה התהליך ההפוך. שאלה. ואני אומר לכם, שמי שלא יודע לעשות את התהליך הזה, לא יודע לעשות את התהליך הזה, וזה, כי זה אותו תהליך. בסופו של דבר, כי בסופו של דבר, אתה אמור להגיע למסקנה שאין הבדל בין מהות לצורה. עד כאן אתה הבנת בכלל? מה הבנת עד כאן? תכף להסביר איך זה מתחבר שאין הבדל בין מהות לצורה. אוקיי, אז אני אסביר עוד פעם. תתרכז, תקשיב. בן אדם רוצה להעביר מסר. מה הוא רוצה להעביר מסר? שטוב לו. טוב לי, אוקיי? ואז הוא יכול להגיד את זה ב-100 צורות שונות. ואז נשאלת השאלה, אז מה אמרנו? אפשר לקחת 100 צורות שונות, לשאול מה המהות של זה? שהוא רצה להגיד שטוב לו. אפשר לעשות הפוך, יש לנו, אמר שטוב לו, אבל הוא יכול להגיד את זה ב-100 צורות שונות. ואז בעצם לקחנו מהות, הפכנו אותה ל-10 צורות. התהליך הזה בסוף מוביל אותך למסקנה מאוד מעניינת. המסקנה שזה מוביל אותך בסופו של דבר, זה בעצם אתה רואה שהצורה היא מחויבת, כי אתה בעצם אומר, אם הוא היה אומר את המשפט, זה היה משמעות כזאת, ואם הוא אומר כל מילה אחרת, הייתה משמעות אחרת. מסקנה, הצורה מחויבת, כי המשמעות זה נקרא לזהות את היתרון שיש בכל דבר. כי אתה אומר, בלי המילה הספציפית הזאת, לא היינו מגיעים למסקנה הספציפית הזאת. אז בעצם זה הפך את הצורה למהות. כי זה כאילו אומר, כי זה כאילו נתן משמעות גדולה לצורה. אבל יש מילים נרדפות, אז מה איתן? כי אם אתה קורא טקסט, ואתה תמצא לי למה השתמשו פעם המילה נרדפת הזאת, ופעם המילה נרדפת זאת, למה? כי אם אתה קורא טקסט, ואתה אומר, בסדר, בסדר, המילה הזאת מיותרת, והמילה הזאת מיותרת, ויכולו להגיד זה גם בלי זה ובלי זה, בעצם אתה משדר לתת מודע שלך, שהחיים סתם, שהכל אקראי, ששום דבר לא משנה, שאין משמעות לחיים, שלא משנה אם תמות, עד כדי כך שאם יהיה כתוב לך זהירות פורל, תגיד טוב, כי בסוף תמות, טוב, מה זה משנה, למות, לכרוע, מה זה משנה? כי זה ההידרדרות. עכשיו, איך הגיע בן אדם למצב שהוא התאבד? כי בהתחלה שהוא קרא כתבה, הוא אומר, טוב, נו, מה זה משנה ששמו את המילה הזאת, מה זה ששמו את המילה הזאת, אז הוא אומר, טוב, מה זה משנה מניחי או עמוד, ואז ציק לו משהו, יאללה, בוא נמות. אבל זה הכל התחיל מהידרדרות שהוא לא הבין מה ההבדל. אם הוא היה מבין מה ההבדל בין יכולת למות, אז הוא היה מגיע למסקנה שלמות זה יותר טוב, ואז הוא היה מתאבד קודם. כי זה לא מחויב, שימו את הטקסט. בתת מודע שלו הוא חושב על הכל. יש משפט לרבי נחמן שאומר ככה, בליקוטי מאורות, כתוב ככה, אם בן אדם יישב על הספר, ייקח ספר ויישב ויסתכל על הטקסט, הוא יראה שם דברים מאוד עמוקים, שאפילו שמי שכתב אותם לא התכוון אליהם. זה מה שאני... לא, ושעדיין זה הפירוש שלהם. ולמה הוא אמר את זה? אני אסביר לכם. אם מי שכתב את הספר היה חכם אמיתי, אז כשהוא כתב את זה הוא התכוון לזה. אבל רבי נחמן לא רצה לתת קרדיט לחזל. רבי נחמן ציטט את חזל, ורבי נחמן אמר להם, זה מה שהוא התכוון. אז אמרו לו, רגע, והוא ידע שהוא התכוון לזה? לא, לא, הוא לא ידע שהוא התכוון לזה. הוא כאילו לא רצה להגיד, האם הוא התכוון לזה, זה גם הוא היה חכם. לא, לא, לא. אני אסביר לך למה הוא התכוון, אבל הוא לא ידע שהוא התכוון לזה. כן, יש כאלה שהם דברים חכם, אבל הם לא יודעים... הם לא הבינו, כן, אל תחשוב שאם הוא אמר משהו חכם, זה אומר שהוא חכם, הוא רק אמר משהו חכם. עכשיו, אני חוזר ואומר עוד פעם, חברים. ברגע שבן אדם לוקח טקסט ומתחיל לנתח אותו ברמה של מילים, ברמה, זה בעצם, תקשיבו, לא רק ברמה של מילים, ברמה של, מה יש יותר קטן למילים? אותיות. בסימני פסוק. סימני פיסוק, או נגיד סדר של מילים, או נגיד סדר של מילים. אני מרגיש שאני צריך לשאול את זה פה בכיתה א', זה ממש קשה לי, כאילו בעבוד מה לחשוב על זה... בכיתה א', אתה לומד לקרוא, בכיתה ב', אתה לומד להבין את מה שקראת. נכון. לא, אני לא יודע איך להתבונן בזה, כאילו. אני ממליץ לך, להתחיל להגיע לפה יותר.
מה דעתך? היה ילד בא לכיתה, אני אמר, נראה לי אם צריך להתחיל ללמוד לכתוב, הוא לא נכון, תמשיך לבוא. נכון, נכון. יש לי שאלה. כל פעם אתה אומר. שאלה על מה שאומר. יש אנשים אחרים, בסדר, אנחנו מכירים אותך. אנחנו יודעים על מה מדובר. זה כמו לנתח את המחויב בטקסט ואת האפשרי בטקסט? לא, לא, לא. זה אומר בעצם למצוא את המחויב שבתוך הצורה. זה לא, תקשיב, זה תרגיל הפוך. זה לא תמצא לי את המהות של הטקסט, זה תמצא לי למה הצורה היא מחויבת. אתה הבנת את ההבדל? אם אני אומר לך, תמצא לי מה מחויב, אם אני אגיד לך, תמצא לי את המחויב האפשרי, ובעצם אומר, תיקח טקסט, תסביר לי מה המהות שלו, ובעצם תגיע למצב שזה לא ישנה לך איך כתבו אותי. זה לא משנה איך כתבו, הבנת את המהות. אני פה אומר לך, תרגיל הפוך. אני אומר לך, לא. אתה תמצא לי את המהות שבתוך הצורה. כאילו במובן אחר, במובן של, אל תגיד לי כאילו למה הצורה היא רק אפשרית, וזה לא משנה, ויכול להגיד לי בצורה אחרת, תגיד לי, לא, לא. הצורה הזאת היא מחויבת. יש מסר ספציפי שאפשר להעביר אותו רק דרך הצורה הזאת. שאם אתה מוסיף את המילה הזאת, זה משנה את כל הטקסט, זה כאילו מחויב. המיקום, פה... אני אתן לך דוגמה, נגיד שאתה קורא טקסט ויש פסיק. ואני אגיד לך, תגיד לי, אם הוא שם את הפסיק פה, מה היה משנה המשפט? אני אומר לו, זה נשאר אותו משפט. לא. אז למה שמו את הפסיק פה? אתה תמצא לי, קח משפט עם 10 מילים. כמו שהיה חלפה, נעסק. חברים, אין לכם, מושג, אין לכם מושג כמה זה יפתח לכם את המנגנון. עד כדי כך, שכשמישהו ידבר איתכם, לפי המקום שהוא שם את הפסיק, אתה תדע מה הוא רצה להגיד והוא לא אמר לך. ועד כדי כך, שכשאתה תדבר עם מישהו, אתה תדע איפה לשים את הפסיק גם כן. כי אם אתה רוצה להגיד לו ככה, אתה תשים את הפסיק פה. אתה רוצה להגיד לו ככה, אתה תשים את הפסיק שם. ואני יכול לדרוש ממך להתמקד בזה כל שיעור, פחות או יותר? לדרוש לו. לא, לבקש, הכוונה. לא לדרוש. הנה, לדרוש, לבקש. אוקיי, שמתי את הפסיק. אני יכול לדרוש? לא, הכוונה שלי ש... יכול לנסות. שאני מדבר על זה, כאילו, כי זה... כן, כן. בוא נאמר, זה מעניין אותי יותר. יפה, יותר ממה. מה? יותר ממה. זה מה שאני אמרה לשאול לפני זה, זה מתמקד לי יותר. ברור, ברור. עד, שתגיד שזה לא מעניין אותך, אתה אומר אותך משהו. אני לא אגיד את זה, אני אגיד את זה. כן, כן, מבחינתי, חברים, מבחינתי, אתם מוזמנים להביא טקסטים, ניסוחים, אבל לא כמו תנתח. לא, לא. תביא טקסט שאתה באמת ניסית להבין אותו, ותגיד לי, אני רוצה להבין מה המשמעות של המילה הזאת. מה המשמעות, נגיד לדוגמה, נקודת תורפה של האדם במערכת הדימויים שלו. מה המשמעות של המילה מערכת? אם אומרים בדימויים שלו, מה ההבדל בין מערכת הדימויים שלו לבין הדימויים שלו? במערכת, זאת אומרת שיש משהו טכני. כאילו משהו טכני באדם שהוא... מה המשמעות של המילה מערכת? מה היא מייצגת? עכשיו זה נקרא... עכשיו זה נקרא... סתם פלצני. לא, זה לא נכון. למה הוא אמר סתם פלצני? צמצום, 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 שאתה כאילו... למה הוא אמר סתם פלצני? חברים, בואו אני אתן לכם דוגמה. תסתכלו... אני אתן לכם דוגמה, תראו. הדרך לכך היא, סתם אקריא, הדרך לכך היא, על ידי, אם אתה רוצה לעשות משהו לשכנע בן אדם, על ידי שמנצלים את נקודת התורפה של האדם במערכת הדימויים שלו. זה אומר, אוקיי, אוקיי, אוקיי. עכשיו אם היה כתוב, הדרך לכך היא, אם אתה רוצה לשכנע בן אדם, הדרך לכך היא על ידי שמנצלים את נקודת התורפה של האדם בדימויים שלו. מה ההבדל בין מערכת הדימויים לבין הדימויים? כי אתה הולך לבייס, כאילו למנגנון. אבל בסופו של דבר... שזה לא בא השליטה שלו. זאת אומרת שאתה... זאת אומרת, מערכת... כי אני רואה את זה. זאת אומרת, המערכת הדימויים שלו, זה איך שהוא רואה את עצמו, אבל הוא לא יודע שהוא רואה את עצמו ככה. זאת אומרת, הדימויים שלו זה גם איך שהוא רואה את עצמו, והוא לא יודע שהוא רואה את עצמו, זה רק הדימויים שלו. מערכת זה כאילו קשר בין כל הדברים. אתה בא כאילו, אז פה אתה... אבל מה זה מוסיף למשפט? אני אסביר לכם. אני אסביר לכם. תקשיב, קצת שכל בראש. אז זה בכל זאת פעם, צריך. כן, תראו בטח. טוב, תראו, איך אני יודע, איך אני יודע, טוב, אבל זה לא חוכמה לדעת מה הכוונה מערכת הדימויים, כי אני כתבתי את זה, אז אני יודע למה התכוונתי. זה לא משנה. סתם, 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 סתם. אף משפט אחר אין לך את החוכמה הזאת. טוב, אני אסביר לכם מה המשמעות של מערכת הדימויים, תקשיבו, תראו. תקשיבו טוב למשפט הבא, תראו. כדי לשכנע בן אדם, עליך לנצל את נקודת התורפה של האדם במערכת הדימויים שלו. בתוך המשפט הזה, לכאורה משפט תמים, יש בתוכו מניפולציה. כי כשאני אומר לך, עליך לנצל נקודת תורפה במערכת הדימויים שלו, אני גורם לך להניח שיש מערכת דימויים. כי יכול להיות לדוגמה שזה אקראי, אם הייתי אומר לך בדימויים שלו, זה משדר סוג של, אוקיי, יש לו דימויים כאלה ואחרים, אומר לך, מערכת הדימויים שלו, זה כאילו יש שם איזה מערכת, איזה מנגנון. אני רוצה לשכנע אותך שמה שאני אומר זה חלק מאיזה מערכת.
אתה מכניס אותו לבפנים. אז מה אני אומר לך? תקשיב, הדימויים פועלים על בסיס מערכת. ואז אתה מניח, אם פועלים על בסיס מערכת, כנראה שיש לזה חוקיות. אם יש לזה חוקיות, אז אפשר למצוא נקודת התורפה ודרך זה לשכנע משהו. כי אם הייתי אומר לך, תשכנע אותה לפי הדימויים שלו, אז אתה אומר, טוב, על מה זה דימויים? דימויים זה אסוציאציות, ואסוציאציות זה אקראי, ואיפה אנחנו יכולים לשכנע? אתה אומר לך, לא, יש מערכת לדימויים. זה את המושג. עכשיו בוא נלמד אתכם עוד מניפולציה, הלאה. תקשיבו. ידעתי שזה פלצני. מה ההבדל בין הדרך לשכנע בן אדם היא על ידי זה שמנצלים את נקודת התורפה של האדם במערכת הדימויים שלו? מה ההבדל בין מנצלים את נקודת התורפה לבין נקודת החולשה? מה ההבדל בין? הדרך לכך היא על ידי שמנצלים את החולשה של האדם במערכת הדימויים שלו. מה זה נקודת תורפה? חולשה זה יותר כאילו... תורפה זה כאילו, תפסתי אותה. חולשה זה מגיע על עצמו. חולשה או נקודת החולשה? נקודת התורפה לנקודת החולשה. מה ההבדל בין הביטוי נקודת החולשה לבין נקודת התורפה? מה ההבדל? תורפה זאת אומרת שזה כאילו... הוא אומר שאין הבדל, פירושו הכל אחד, חיים משעממים, יפה, אנחנו יודעים. אין הבדל במשמעות, אתה מרמז על איך הוא חדש. רגע, תעצרו. אתה אומר שבמהות שאתה מבין אין הבדל. ועכשיו אתה תמצא לי למה יש הבדל. מאיפה אני יודע למה חשבת על זה? אתה תחשוב, איזה אפשרויות. זה נשמע יותר טוב. תראה, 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 יודע מה, בוא נעשה אחרי, תראה, למה אני אמרתי נקודת התורפה ולא נקודת החולשה, אתה לא יודע למה. אבל למה אתה רוצה להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש רע, אתה יודע? זה מתחת לחגורה. אז מה אתה עושה מניפולציה? לא, אבל איפה הוא עשה מניפולציה? הוא אמר, איך אני יודע מה אתה חשבת על זה? כאילו שאם הוא היה חושב על זה, הוא היה יודע להסביר למה הוא אמר את זה ולא את זה. אני הייתי כותב עם שם. שימו לב, שימו לב, שימו לב, שימו לב. הוא לא אמר, אני לא יודע להסביר מה חשבת. הוא אמר, אני לא יודע להסביר מה אתה חשבת על זה. למה הוא הוסיף את המילה מה אתה? הוא יכל להגיד, כאילו הוא רומז, אתה יודע למה אני לא יכול להסביר את זה? כי זה אתה ולא אני. בדיוק. ואז אמרתי לו, כן, ומה שאתה יודע, אתה גם יודע להסביר, גם מה שאתה אומר, אתה לא יודע להסביר למה. שמת לב דוגמה. יפה. איך הוא אמר, אמר? למה אני, איך אני יכול להסביר את מה שאתה כתבת? אגב, אין קשר. הוא לא אמר לך את מה שכתבת. אגב, אין קשר. גם אם אני יודע להסביר מה אתה כתבת, זה לא אומר שאני אסביר מה שאני חושב. אם הוא אומר אגב, אז הוא לא אמר אין קשר, אמר אגב אין קשר, למה? כי אם הוא אומר אין קשר, אז הוא כאילו אומר את זה כטענה, אני אומר אם יש קשר, אז מה הוא אומר? אגב זה כאילו, תאמין לי, אבל אל תבדוק אם זה נכון או לא. זה לא ניתוח טסטים של בוריס עכשיו, מה? שמת לב, רגע, שמת לב. למה אגב זה תאמין לי? אם הוא אומר, ואין קשר בין אם אני אבין את זה לאן אבין את זה, לא נכון, יש קשר. אז הוא כאילו רצה כאילו להוציא את זה מפוקוס, כאילו זה כדרך אגב כזה, כאילו זה לא, אל תסתכל על זה ותבדוק אם זה נכון, זה רק כדרך אגב. יש את הסימן. יכול להיות סיבות אחרות גם שהוא אמר. רצה לתת לך בנקודת תורפה. אבל מה שאתה לא יודע, שאני שמעתי את המילה אגב, שמעתי את המילה אתה, אני שומע את המילים. זה נקודת חולשה במערכת. מה ההבדל בין תורפה לחולשה? טוב, אז מה ההבדל בין נקודת תורפה לנקודת חולשה? תורפה זה צריך לסמן. כאילו להגיד, סליחה שאני, אם עכשיו לא היית מדבר על זה, לעולם לא הייתי מבין את ההבדל. כאילו לא הייתי אפילו בתת מודע שאני יכול לחשוב ש... לא אפילו הייתי יכול לחשוב. נכון, לא הייתי תחשוב למשפט הזה אותו דבר. למה? אותו דבר. כאילו אומנת להסתכל על זה ככה, זה הכל. לאט. למה זה מה שחשוב לי למסגרת? אבל זה עוד משהו. אני מדבר איתו. תקשיבו. למה זה אמור לשם? אני אסביר לכם. אני אתן לכם עוד תשובה מעניינת. בן אדם שקורא טקסט, בעיקרון הוא קורא את הטקסט, הוא רוצה להבין משהו. עכשיו, אם המוח שלך חלש, אז הוא אומר, קודם כל תן לי להבין את הכוונה הכללית. קודם כל נבין מה התכוונו בערך. אבל אם כבר, אבל אם לקח לך להבין את מה שהתכוונו, צריך לקרוא את כל הטקסט. אם אתה כל מילה תתמקד, איך תסיים את הטקסט. אלא מה, שאם יש לך מוח מהיר, אז קודם כל אתה יודע מה התכוונו להגיד. בלי לקרוא, מה רצו להגיד שאין הבדל בין שלהם. קודם כל הבנו מה כתוב. עכשיו יש לך הרבה זמן פנוי, בוא נתעמק במילים. רגע, לא, אבל אני מדבר ברצינות. אני לא חושב שהרבה אנשים לא מתפקדים בדבר הזה. אם המוח, תקשיב, מה ההבדל בין מחשב איטי למחשב חלש? שמחשב, אין הבדל, זה אותו דבר. אוקיי, אבל תראה, מה ההבדל במחשב איטי למחשב מהיר? שמחשב מהיר יכול לעשות יותר פעולות בשנייה אחת. זאת אומרת, כשאתה קורא טקסט, כמה זמן לקח לקרוא אותו? שנייה. כמה זמן? שנייה. אלא מה? כמה פעולות עשית בראש בשנייה הזאת? אחד אומר, אני יכול בשנייה הזאת להבין את המילים. אתה אומר, אני בשנייה הזאת יכול להבין את המילים, את ההקשרים של המילים, את המשמעות של המילים, את הסדר של המילים, את המיקום של הפסיקים, את האסוציאציות, כל הדברים. ואני אגלה לכם סוד, בתת מודע, באמת, התת מודע שלך מקשיב לכל מילה. הוא מקשיב למילה אגב, ולמילה אתה, ולמילה מערכת. בתת מודע אתה עושה הכל. אלא מה, שאתה לא מודע לזה שבמוח שלך עשית כל כך הרבה חישובים וזה על הדבר. טוב, אז מה ההבדל? אז זאת אומרת שגם חלק ממה שאני מסביר פה זה גם כן איך להיות מודע
לתהליכים שקורים בתת המודע שלך כאשר אתה שומע מילים מסוימות. לדוגמה, אם הוא אומר, איך אני יכול להבין את מה שאתה כתבת או את מה שכתבת, מה ההבדל? איך המוח של השומעים מושפע מאתה או שכתבת? שאתה כתבת או שכתבת? ואומרת, אגב, מה המשמעות? כי המוח הושפע מהדבר הזה. אתה אומר לי, אתה אומר לי שזה, אני רואה פה חידוד יפה, אבל אני לא יודע איך לגשת לזה. תשובה? אתה יכול לבוא פה כל שבוע? לא, לא, תשובה. אני יודע להקשיב את זה בנו. איך למדת השפה? בכלל לא קשור. לדוגמה, שימו לב. הוא אמר זה לא קשור, אבל אתה רואה שהוא אמר זה לא קשור, הוא נענה את הראש. למה אמר זה לא קשור והוא נענה את הראש? כי שימו לב, לנתח טקסטים, זה לא רק לנתח מלל, זה גם לנתח, גם לנענה את הראש זה סוג של מלל. הוא יכל להגיד זה לא קשור, אבל הוא לא אמר זה לא קשור, הוא אמר זה לא קשור ונענה עם ראש, למה? כי אין לי כוונות אחרות. לא, כי אם היית אומר לו זה לא קשור סתם, הוא אומר לך זה כן קשור, אז כאילו אמרת לו זה לא קשור ונענת את הראש כדי להגיד לו זה באמת לא קשור, כאילו לא, זה כל כך לא קשור שאני אפילו מנענה את הראש תוך כדי. לא, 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 אני לא הייתי איתך. גם עכשיו הוא אמר לא, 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 אמר לא, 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 אותו עשה עם ראש. כי זה לא בא לי לשמוע את התשובה שלו, אני יכול לחשוב ככה עכשיו, לא בא לי. לא משנה, הכוונה, אתה העברת לו את המסר שזה לא קשור בשני מילים, גם במילל בפה, וגם במילל בשפת גוף, זה כאילו אמרת לא קשור פעמיים, גם במילים וגם בתנועות. זה הכוונה. מה אתה רוצה עכשיו? לא הבנתי כלום, אתה סיבכת אותי. כלום? לא, כאילו אני עכשיו... טוב, עכשיו תשובה לשאלתך. המיקוד שלי הלך... אתה יכול לחזור לתורפה ולחושה? אתה כאילו, מה אתה מסביר לי דרך הנושא הזה להיות יותר ממוקד, זה נכון? יש פה היגיון במה שאני חושב, זהו, זה הכוונה שלך. עכשיו, איך עושים את זה? כמו שלמדת לדבר בעברית, איך למדת עוד מילה ועוד מילה? אני לא יודע טוב לדבר, אני צריך ללמוד את זה מחדש. יפה, לא מחדש, להתחדש, לשדרג את הווינדוס, יש לך ווינדוס, אפשר לשדרג. עכשיו תראו משהו מעניין נוסף. איך בן אדם יכול להגיע למצב שתוך כדי שהוא מדבר עם אנשים, הוא באמת שם לב לכל מילה שהוא מוציא מהפה, והוא יודע להחליף מילים, להוריד מילים לזה, איך אתה יודע לעשות את זה? תשובה. שלב ראשון, אתה עושה את זה אחרי הפעולה. אתה מרוכז איתנו? תרכז, כי אם לא תהיה מרוכז, לא תדע מה אמרתי. תקשיב, אם לא תדע מה אמרתי, אל תשמע מה יקרה לך. תקשיבו. שלב ראשון, אתה מנתח את הטקסטים אחרי. שלב שני, אתה מנתח את הטקסטים לפני. שלב שלישי, אתה מנתח את הטקסטים תוך כדי. נסביר למה אתכם, שימו לב, אחרי, לפני, תוך כדי. שאתה אומר אותם? כן. תשובה. שלב ראשון, אני מסביר לך איך זה עובד. שלב ראשון, אתה לוקח טקסט. אם אתה איש מחירות, אתה מקליט את עצמך. אין לכם מושג, כל אחד הוא איש מחירות. למרות שהוא יגיד כן, כן, אבל כל אחד יש מחירות, אבל אתה לא יודע כמה אתה מנסה למכור וכמה אתה מפשל במשך היום המחירות. אנשים שמים לעצמם כאילו מלא מקלות בגלגלות, מה לא יכולת להגיד את המשפט הזה יותר נכון? למה אמרת את זה ככה? היית אומר את זה ככה, היה מביא לך תשובה אחרת. ואתה אומר, אבל שאלתי אותו, אבל שאלת את השאלה הנכונה. או שסגנן את הניסוח לא נכון, וכאילו אמרת לו, תגיד לי לא, תגיד לי שאתה לא רוצה. אני לא צריך להוסיף משהו אחד שאני קצת לידר. נו? כשהייתי עובד בפירות בטלפון, שמרתי ביטוחים. אז סתם התלמתי לב שאם אני אומר, תביא לי את כרטיס האשראי עם המספר הסודי, הרבה עסקות נפלו לי. אבל אם הייתי אומר, תביא לי את כרטיס האשראי ואת המספר הארוך, מכרתי יותר, ואז זה כאילו החליק יותר. ואם הייתי יודע בוויזה שזה 4580 מתחיל, והמספר הארוך... ואם היית אומר, תביא לי בבקשה, מה לא, בסדר. ואז פתאום ראיתי ש... עד מילה. סודי, כרטיס סודי, מספר סודי, בום! או שאתה אומר... לא, זה מסוכן, זה לא... המספר הארוך. ברור, סודי, יש פה... או המספר שמתחיל ב-450, או המספר שנמצא באמצע הכרטיס. כן, כן. טוב. יפה. תקשיבו, אני מסביר לכם איך זה עובד. שלב ראשון, שלב ראשון... לא התמקדת במילה. שלב ראשון, אתה... הייתי סכנת בו, התמקד בסודי. הייתי! אני מוכן לחזור על זה פעם חודשה. אל תדאג, אדוני, אנחנו נגיע גם לשם. שלב ראשון, אתה לוקח טקסט שכבר אמרת אותו, ואתה מנתח אותו. אתה מקליט את עצמך, מקליט ומנתח אותו. למה אמרתי את המילה הזאת? למה אמרתי את המילה? מה המשמעות של המילה? אני מנתח. רגע, ואם אתה יודע שמראש אין לך כוונות, אתה פשוט שולף. אתה מתכוון לומר, אתה מתאמן ואומר שאין לך כוונות. לא. אני כאילו... באמת אין לי כוונות. אין לי כוונות. אז למה אמרת את זה אם אין לך שום כוונות? מתוך לחץ. אקראי. מתוך לחץ. אז היה לך כוונות, להישאר לחץ. אז אתה רואה פתאום מתברר שלך הכוונות, אז למה דווקא אמר, רציתי לשחרר את הלחץ בצורה הזאת או בצורה הזאת? פשוט מסדר לי את הכוונות. אה? הבנתי. טוב, עכשיו תסתכלו, תראו. אני אומר ככה, בגדול, בוא נדבר על אנשי מכירות פורמלי. איש מכירות פורמלי, אומרים לו ככה, דבר ראשון, תקליט את השיחה, תבין לנתח אותה. שלב שני,
אחרי שאתה מתרגל בדיעבד, עכשיו לפני, עכשיו עושים תרגיל נוסף. מה אתה רוצה לשכנע אותו? בוא נעשה סימולציה. שלב שלישי, אם אתה תנתח מספיק טקסטים שכבר אמרת, ולפני שאתה תדבר, אתה תסמן לך בראש מה אתה צריך, אם אני אגיד ככה ועכשיו ככה, אני אגיד ועכשיו ככה, אני אגיד ככה, זה יביא אותך למצב שגם יפתיעו אותך באמצע הלילה. האינסטינקטים שלך כבר יהיו חדים, ואתה כבר תוך כדי שאתה מדבר, אתה כבר תשים לב מה אתה מדבר, למה אתה מדבר, וכאילו האינסטינקט שלך כבר יצא מדויק. למה? כי יש לך גם דילי שנייה לפני שאתה מדבר, וגם דילי שנייה אחרי שאתה מדבר, כדי לתקן את זה, אם אתה צריך. אלא מה, אתה אומר, איך אני יכול בשנייה לתכנן, או איך אני יכול תוך שנייה לשים לב מה אמרתי אם זה תקין או לא. תשובה, גם של תרגול. אם תתרגל הרבה לנתח טקסטים שכבר אמרת, סלש ששמעת, סלש שמעו אחרים, ותנתח הרבה טקסטים לפני שאומרים אותם, לפני שאתה אומר אותם, אז אתה תגיע למצב שגם בזמן אמת אתה תדע. הבנו את זה? מה אתה אמרת? מה שאמרת. בא לך להסביר מה אמרת? זה טכניקה, כאילו. בא לך להסביר מה אמרת לשמוע. הבנתי שיש מכירות לפני שהוא צריך, קודם כל הוא מקליט את עצמו, ואז הוא מנתח את הטקסטים, אחר כך הוא עושה שיחות עם לקוחות ושיחות סימולציה ומנתח אותו בדיעבד, עם הפידבק שהוא קיבל מהצד השני. לא, זה בשלב הראשון. זה היה בדיעבד. שניהם זה בדיעבד עדיין. אוקיי. אחר כך הוא עושה את זה לפני. מה זאת אומרת לפני? זאת אומרת לפני. בן אדם אומר לי, אני רוצה, תעזור לי לשפר מיומנות מכירה. כן. עושה את זה עם אנשים במקרה. שלב ראשון, אומר לו, אוקיי, תקליט, תביא, ננתח. אז מקליטים, מנתחים. שלב שני, אומר לי, אני עכשיו הולך למכור משהו. מה אתה הולך למכור? לפני שאתה הולך למכור, בואו נתחם מראש, מה אתה הולך להגיד, זה נקרא לפני. תסביר שיחה, כן. כן, לא תסביר שיחה, ברמה של מילים. של מילים, מלל, בדיוק את המילה, מה בדיוק אתה אומר? שלב שלישי, אם אתה תעשה מספיק ניתוחים של בדיעבד, ומספיק תכנונים לפני, אתה תגיע למצב שתוך כדי כבר זה יזרום לך. אבל בתוך כדי הזה אין לך מה לעשות, כאילו רק האיש מכירות הולך ומדבר. נכון, אמת. אז מה, זה מה שאמרתי. לא, זה כדי לפתח את המיומנות שלו. לא הבנתי אותך. אם אתה תנתח הרבה דברים שעשית, למה עשית? והרבה דברים לפני שאתה עושה, אתה תחיל מה לעשות, זה יגיע למצב שתוך כדי שאתה עשה, תעשה את זה נכון. כי האיש מכירות, אחרי שימנו אותו עם כל הדבר הזה, זה יותר טוב. רוב אנשי מכירות אין להם מושג מה הם אומרים. יש להם מושג קצת. יש בעיה בניהול שלהם, אין את המשאבי ניהול שיבואו. למה לא? תגיד, הנה, דוגמה, למה? כן, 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 תוסיף משהו. תוסיף משהו. שאני הייתי שם כאילו, הם כאילו, מחלתי בתוך המשכנתה. כן. באמת, קראתי כל הספרים, מה שאתה רוצה. למה הוסיף את המילה באמת? לא משנה. והייתי, לא, והייתי בה, מנתח באמת. כלומר, באמת את כל. אם הייתי יושב בזווית של השולחן, ואם איך שהייתי פותח, וכל דבר הייתי כאילו לומד, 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 עשיתי, נהייתי אומן. הייתי אומר את זה שוטף. והייתי רואה לפי הבן אדם, ואני כבר אוטומטית מסתכל על עצמי איך אני מדבר, ואני לא מבין איך אני מדבר. שכאילו לפי זה הייתי כאילו זז, וכאילו מתגבר על התנגדויות. והייתי רואה את הבן אדם בעיניים, הייתי אומר, זה מכירה. ברור. לפני שהוא ידע בכלל. עכשיו רגע, הוא רוצה לשאול שאלה, שנייה, הוא יש לו שאלה. אני אגיד לכם משהו. תוסיף משהו. פרי מרשל, אתה מכיר? כן. אוקיי. מדהים. איך אני מכיר? כי עכשיו סיפרת לי על השם שלך. הוא כתב את הספר הכי טוב על גוגל אדוורדס, הכי מפורסם, לא יודע אם הכי, בין המפורסמים על גוגל אדוורדס. אוקיי. עכשיו הוא מראה שמה, זה ספר מדהים. הרבה ומשהו פרקים, כל פרק, אתה קורא אותו בדקה, זה כאילו הוא כתב את זה לילדים בגן. והוא מראה איך אתה לוקח מודעה, מודעות בגוגל הן מאוד ספציפיות זה. כותרת, שתי שורות, ה-URL וה-URL האמיתי שאתה לוחץ עליו. חמישה משפטים כאלה קטנים, איך אתה לוקח את אותה מודעה ובתהליך משפר את הקונברז'ן שלה, כמה אנשים יקליקו עליו, יקליקו פי 5,000. נכון. אוקיי, והדבר הזה הוא... עכשיו, מה הוא לא ידע? עכשיו, יש לנו... עכשיו, מה הוא לא ידע שאני כן יודע? אני אסביר לך, הרבה דברים, נכון. שעכשיו זה עובד לך, זה לא. לא, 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 אני אסביר לכם... קטע, יש בעיינו לך. תתפלא, תתפלא, אל תזלזל, אל תזלזל. אל תזלזל, אל תזלזל, כי זה דבר גדול, ואתה תכף תבין למה, עכשיו תראו, נגיד שאתה קורא ספר על איש בחירות, בי, או במה שאתה אמרת. זלזלתי בו. לא משנה, לא, אל תזלזל במה שאמרת, כי אתה אמרת משהו מאוד חכם, אתה עוד לבנת עד כמה זה חכם, תסתכלו. נגיד שאתה קורא ספר כמו על איך לפרסם בגוגל אדוורדס, זה בעצם איך לנסח משפטים פרסומיים, בסדר? ואז הוא מוביל לך דוגמאות, תגיד ככה, תגיד ככה, תגיד ככה, כל מיני כאלה, עכשיו. ואם תשאל אותו, ולמה זה ככה, לא יודע. עכשיו, אני אומר לכם שאם אתה לומד פה,
פה זה כל החבילה, אתה סוגר את זה מכל הצדדים, כי אתה גם נכנס לרמת עומק לדוגמה. כמו נגיד שנתנו קודם את הדוגמה עם אתה ולא אני, אז אתה יודע על הדבר ועל היפוכו, ואתה יודע שבתת מודע הוא גם חושב על זה, ואתה יודע את כל המשמעות, ואיך זה יוצר לו תחושה של חיסרון, ויוצר לו תחושה של יתרון, ואתה יודע שלפעמים יכול להיות שהוא מתנגד מסיבה כזו, לפעמים הוא מתנגד מסיבה אחרת. והשיטה הכי טובה לקבוע... רגע, A-B טסטינג, אתה יודע מה זה? השיטה הכי טובה לקבוע זה לפי מה שקורה בשטח. זה A-B טסטינג, בדיוק. נכון, בדיוק. תראה, זה חייב להיות כך. בחברה האחרונה שעבדתי, היו באים המנקה והמנכ"ל של החברה, שתיהם מביאים מודעות, איזה מודעה יותר טובה? תלוי, מה רוצים להשיג? לא, תלוי מה מחר יותר, מריצים את שתיהם על X אנשים, מה שמחר יותר זה יותר טוב, נקודה, זהו. לא, זה לא נכון. יותר טוב לאותם אקסנשים שלך. אבל יש מנגנונים שאתה עם השכל, גם אתה עם השכל שלך, שתבוא להגיד איזה מודעה יותר טובה, איזה ניסוח יותר טוב, אתה יכול רק בדיעבד, ואתה מגיע לדברים מדהימים. נגיד, הם מכרו איזה מוצר מסוים באינטרנט, עכשיו במקרה, המודעה הכי טובה זה עם ציור של דג. למה? אין למוצר שום קשר לדג. לא אגיד לך מה המוצר, לא משנה. שום קשר לדג, אבל וניסו מיליון מודעות, והמודעה הכי טובה זה עם ציור של דג. אז אני אומר לך, אני אומר לך שיש קשר, ואם הוא בא לפה גם אם הוא מוצא לו את הקשר, ומה נותן לו שאנו מוצאים את הקשר, שהוא גם לא יודע איך לצייר את הדג. נכון. זה הבדל, כי אם הוא שמתי דג וזה עבד, כן, אבל איזה דג, איזה בדיוק דג, באיזה זווית לעשות דג, באיזה גודל זווית. אבל היית אומר לנו מראש תעשה מודעה עם דג? לא. למה לא? אולי כן. מה נראה לך מצד האמת? כן, אני גם אגיד לך גם למה הדג מחר יותר. אוקיי, למה? כי הדג נתן תחושה מסוימת לאנשים, וכשהם היו בתחושה הזאת, הם בדיוק רצו לקנות את המוצר. אוקיי, אבל אתה סתם הדג מחר. לא, ברור שלא סתם. תלוי מה המוצר, מה ההקשר, איזה דג זה היה, תלוי איפה המיקום של הדג בתמונה, היה תלוי עוד פעם יותר. עכשיו, מה ההבדל בין נקודת תורפה לבין נקודת חולשה? ככה, אם אתה רוצה לשכנע בן אדם, אתה צריך לנצל את נקודת התורפה שלו במערכת הדימויים שלו. מה ההבדל בין נקודת התורפה שלו לבין נקודת החולשה שלו? אני מדבר על מישהו... זה פיפה במערכת, זה כאילו משהו לאט לאט. תורפה זה כבר נקודה שיכולה... שתמיד תיכנס... יכולה לכבות את הכל, יכול לקרוס כאילו, כמו כפתור כזה ש... בהנחה שנקודת תורפה ונקודת חולשה זה אותו משמעות. זה אותו מהות, אותו דבר. למה עדיפות זה להשתמש במשפט הזה במילה תורפה ולא במילה חולשה? בהנחה שזה אותו דבר. שזה סתם מילים נרדפות. התורפה יותר עדין. לא, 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 לא. בהנחה שזה אותו דבר, מה ההבדל? נגיד שזה בדיוק אותו דבר, נקודת תורפה, נגיד שזה אותו דבר. אז זה נבדר. לא, אז למה בכל זאת עדיף להשתמש? לא, אז מה המשמעות שהיא משתמשת מילה נקודת תורפה או נקודת חולשה? היא פחות מחלישה אותך. לא, זה שממולך. אבל אתה רוצה, אה? זה שממולך, כשאתה אומר נקודת תורפה, אז כשאתה מדבר על הבן אדם ההוא, אז כאילו הוא חזק, ויש מקום, אתה פונה לנקודת תורפה שלו. כשאתה אומר שהוא חזק, מה זה נקודת תורפה? נקודה שהוא חלש. מישהו תורף, חלש זה אתה חלש. כן, אבל זה אומר שם. מה זה נקודת תורפה? נקודת חולשה, נכון? חולשה. אז אם היה כתוב נקודת חולשה, זה אותה משמעות? לא. אני אסביר לך מה ההבדל, תראו. אני יכול לעשות משהו? כן, תוסיף. אני כבר אומר כזה דבר. נקודת התורפה של מערכת ההזקה, זאת אומרת, יש לנו קשר במערכת ההזקה. יש נקודת תורפה, ויש לנו נקודת חולשה. זאת אומרת, המערכת היא חזקה בשאר הדברים, ויש נקודה אחת. שהיא קצת חלשה. עכשיו, כמה היא חלשה? למה זה נקודת תורפה? לא, אבל היא חלשה... הבנתי מה אתה אומר. אתה אומר שחולשה... היא טובה, אבל היא חלשה. הוא סגור, אבל הוא חלש. אתה אומר, תורפה זה מה שיש פרצה. נכון, יכול להיות שחולשה. בהנחה שזו אותו המשמעות. בוא נניח שתורפה וחולשה זה אותו דבר. סיבה אחת, תקשב. לא, הבנת, הבנתי, הבנתי משהו יפה. אז ההבדל הוא בסאונד של המילה לפעמים. אבל מה, איך זה משנה את המשמעות? בנתון של אותו משמעות, טוב, אני אתן לכם רמז, אני אתן לכם רמז, איזה מניפולציה יש במשפט, איזה מניפולציה נעשית על זה ששומע את המשפט הבא. אם אתה רוצה לשכנע מישהו, תנצל נקודת התורפה שלו במערכת הדימויים. אני אומר לכם שהמשפט הזה, השימוש במושג נקודת תורפה, הוא יותר מניפולטיבי מהשימוש במושג נקודת חולשה. תורפה בעצמו הוא דימוי. תורפה בעצמו הוא דימוי. כאילו אתה מדמה משהו רפוי, חולשה, בהנחה שזו אותה משמעות. ואם לא שמתם לב, אני גם גיליתי תוך כדי שאמרתי את ה... תוך כדי ששאלתי את שלנו, גיליתי את התשובה כי הוספתי מילה מסוימת. אין לכם שמיעה אבסולוטית. ודרך אגב, אני שמתי לב שגיליתי את התשובה, ולכן כשהמשכתי את השאלה, חיפית את זה כדי שלא תשימו לב משהו. אני אסיר, תראו מה קרה. הוספת את העת, לא? לא. תקשיבו טוב טוב. תקשיבו טוב טוב, תראו משהו יפה, תראו לאיזה רמה זה מגיע. יש אחר כך וידאו זה מתואר, תראו איך זה מגיע, תראו.
מה ההבדל בין נקודת תורפה לנקודת חולשה? נקודת תורפה זה מושג. נקודת חולשה, מה זה נקודת חולשה? אתה מבין מה זה אומר, אבל נקודת תורפה זה מושג. עכשיו אם אני אומר לך, תנצל את נקודת התורפה שלו, אתה אומר, רגע, נקודת תורפה יש דבר כזה, נכון? כנראה שגם מה שהוא אומר יש נקודת... אני אומר לך, תקשיב, אתה צריך לנצל את נקודת התורפה במה שהוא אומר. אתה אומר, רגע, את המושג נקודת תורפה אני מכיר? כן, יש נקודת התורפה, נקודת התורפה. אבל מי אמר בכלל שיש נקודת תורפה? אם אני אגיד לך, תנצל את נקודת החולשה שיש לו, תגיד, רגע, ומי אמר שיש נקודת חולשה? אז אני אומר לך, תנצל את נקודת התורפה שלו. רגע, נקודת תורפה אני מכיר. אם אני מכיר שיש נקודת תורפה, אז גם אם הוא אמר לי, תנצל את נקודת תורפה שלו, כנראה שבאמת יש נקודת תורפה. עכשיו זה, כי נקודת תורפה זה מושג, נקודת חולשה זה לא מושג. ובגלל שאתה מכיר את המושג נקודת תורפה, אז אתה גם חושב שהמשפט הזה יותר נכון. כי אמרתי לך, תנצל את נקודת התורפה. אני אומר, נקודת תורפה יש מושג כזה, אז כנראה שגם יש נקודת תורפה במה שהשני אמר. עכשיו שימו לב, מה בעצם התשובה היא שנקודת תורפה זה מושג, בגלל שיש לך אמון במושג, לכן יש לך יותר אמון במשפט. עכשיו שימו לב, כשאני שאלתי אתכם למה השתמשתי במושג נקודת תורפה, שמתי לב, שמעתי את המילה מושג. אז אמרתי, רגע, אבל נתתי את התשובה שזה מושג. אז אמרתי, ולמה לא השתמשתי במושג נקודת חולשה? אבל יש לי שמה ששניהם זה אותו דבר. למה לא השתמשתם בעקב אקילס, למשל? כי זה מושג מאוד מוכר. רגע, חולשה זה לא יותר מושג? יש מושג כזה, נקודת חולשה. לך לגוגל תכתוב. נקודת חולשה, החיבור שלהם. איך לגוגל תכתוב נקודת חולשה או נקודת תורפה? יש מושג כזה נקודת חולשה? אבל אני יכול לתת לך תשובה אחרת שהיא נכונה באותה מידה. שאני אגיד שנקודת תורפה זה שפה יותר גבוהה. שפה יותר גבוהה נותנת לך יותר קרדיביליות בתור מישהו שאה, נסמוך עליך. ברור, קרדיביליות. חוק האופטימיזציה. כמו שתגיד דוקטור, פרופסור קרסו אמר. אני אגיד לך מה ההבדל. כמו שהצביע אמר. למישהו תגמי. אז אמנם השתמשת במושג גבוה, אבל הרבה פעמים זה יוצר תחושה של דיסוננס בין השומע אליך. אתה מבין? כי יש פער, אומר, לא הבנתי מה אמר בכלל, נראה לי זה מנסה לעבוד אליי. שזה מה שהוא חושב, שזה הרבה פעמים מה שהוא חושב, שהוא שומע אותך, אתה משתמש בכאלה מושגים, הוא אומר, רגע, מה הוא מנסה? הוא מנסה להראות לי שהוא חכם ושאני טיפש, למה הוא לא מדבר בשפה העברית? לעומת זאת, אם אתה משתמש במושג שהוא מכיר אותו ושהוא חושב שהמושג הזה חכם, הוא אומר, אז כנראה שגם הוא חכם. אתה כאילו לא יוצר פער עליו, כי אם אתה יוצר פער אז הוא כאילו נמוך, יש בזה עוד שכל. כי אם אתה משתמש במילה שהוא לא מכיר, אז הוא חווה שאתה יותר חזק ממנו. ואז בתת מודע שלו יש לו אינטרס להגיד שאתה טיפש כדי להרגיש שהוא יותר חכם ממך. לעומת זאת... זה מה שקוראים בליד למשל. בדיוק זה. יש לי זרו בעיות. אם אתה מדבר עם בן אדם ואתה משתמש במושגים שהוא לא מכיר, בתת מודע שלו, אתה גורם לו להרגיש חלש. והרבה פעמים זה מציק לבן אדם, קודם כל זה דרך להשתלט עליו, כי הוא מרגיש חלש, אז הוא אומר, אז הוא חזק, אולי אני צריך לשמוע אותו. אבל מבית אחר זה גם גורם לו להרגיש חלש, ואז כדי להתמרד הוא יגיד, רגע, זה כנראה מנסה לרמות אותי, הוא כנראה הוא נוחל. למה? כדי ליצור את זו תחושה שאתה לא יותר חזק ממנו. לעומת זאת, אם אתה תשתמש במילה חזק גבוהה, אבל שהוא מכיר אותה, אתה בעצם גרמת לו להרגיש שהוא חכם. אז הוא רוצה להזדהות איתך כדי לחשוב שהוא חכם. הבנת? זה הכל עניין של מינון. לא, זה לא עניין של מינון. אני מסביר לך את השכל שבדבר. כשאתה משתמש במילה גבוהה, אם הוא הבין אותה, אז הוא חושב שהוא חכם. אז אני אומר, זה אימון. אז גרמת לו להרגיש טוב. אבל איך אני יודע מראש אם הוא יודע את המילה או לא? עכשיו זה לא שאתה צריך לדעת. לא, או שאני מאמר. נכון. באחוזים מסוימים אני צודק, באחוזים מסוימים אני טועה. נכון. אז בגלל זה אימון זה מינון. בדרך כלל פה אתה טועה, בדרך כלל. אם לדוגמה אתה שואל אותו במה אתה עושה, אני לומד כלכלה, אני משתמש במושגים שהוא יודע, אז לא משתמשים. אתה מוסיף באמצע, you know. אני מבין אותך, כי אני יודע מה אתה מנסה לומר. תבין, איך אני יודע למה אתה מתכוון? כי אני יודע מה אתה מנסה, מה אתה יכול לומר כבר. כי אני יודע מה הרעיון שאתה הולך להגיד, אני אומר, אוקיי, מה הוא היה אמור לומר? אוקיי, אז בוא נניח שאם הוא לא טיפש, אז הוא אמר את זה רק במילה אחרת. כמה זמן לקח לי להבין שאתה אומר מחויב ואפשרי, למה אתה מתכוון? מה זה מחויב? יש גם סיבה, למה אמרתי מחויב ואפשרי? מה הסיבה המקורית, למה השתמשתי במושג מחויב ואפשרי? קודם כל זה מושג מעולם הפילוסופיה. בשפה הפילוסופית, אלוהים מוגדר כמחויב המציאות, זה מושג פילוסופי. ודבר שני, רבי נחמן, הרבה פעמים משתמש במילה מחויב. זה כל הסיבה שהתרגלתי למילה מחויב. לא, אין לי בעיה, אני אומר שזו מילה מאוד לא קליטה. אתה הבנת איך משפיע שימוש במילים שהשני לא מבין על הרצון שלו לחשוב שאתה צודק? אופן יחסי. מה הבנת? האחרון, לפני שהסברת לו, את מה שמנקודת תורפה? לא, מה שהסברתי לא. מה שהסברת לא.
שבמידה ואני משתמש במילים גבוהות, והשומע לא מבין אותם, אז הוא יכול לחשוב עוד שאני, בגלל שהוא, אני מעביר לו מסר שאולי אני יותר חכם ממנו, אז זה יכול ליצור אצלו התנגדות, וכדי להתמרד, הוא יגיד, זה בטח מנסה גם לעבוד עליי בכלל, ולנסות לנסות כאילו דרך זה, דרך זה שהוא עובד עליי, להשוות את זה שהוא יהיה, הוא ירצה להיות חכם כמוני. ואז הוא לא יקשיב לך. ואז הוא לא יקשיב. לעומת זאת. לעומת זאת, אם אני אוכל תוך כדי השיחה להבין איזה רמה של מילים גבוהות הוא כן יכול להבין, ולהשתמש דווקא במילים גבוהות שהוא כן מבין, זה יהפוך אותו לרצות להזדהות איתי, כי אז הוא יבין שהוא חכם. כמו שהוא מבין שאני חכם כשאני משתמש במילה הזאת. אם נחדד את זה יותר לעומק, נחדד את זה יותר לעומק. אם אתה אומר לבן אדם מילה שהוא לא הבין, בעצם יצרת לו תחושת חיסרון. הזכרת לו שהוא בחיסרון, פירושו גרמת לו להרגיש רע. עכשיו, תלוי מה אתה רוצה. לפעמים אתה אומר, אני רוצה לגרום לבן אדם לא לרצות לדבר איתי, או להפסיק לשאול אותי שאלות. מה אתה עושה? תשתמש במושגים שהוא לא מכיר. הוא ירגיש הרבה רע, הוא ירגיש הרבה רע, ואז כל פעם הוא מרגיש עוד רע, עוד רע, עוד רע, עוד רע, אומר, טוב, טוב, הבנתי, בסדר. או, נמשיך הפעם הבאה. שזה טוב מהרדות? נכון, עכשיו קראת את זה. רגע, רגע, תקשיבו, תקשיבו. קודם כל תבין משהו, אם אתה משתמש במילים שהוא לא מכיר, יצרת לו חיסרון. כי אם הוא לא מכיר, הוא חווה ריחוק, ריחוק, ניתוק, וכו', לא מכיר. יכול להיות גם קרבה, הוא ישאל, זו דוגמה, הוא יגיד לי משהו, אני אגיד לו, סליחה, מה זה, אז הוא יסביר לי. זה יכול לגרום לי להכירות. רוצה ללמוד. אבל באותו רגע שאמרת את המילה הגבוה, הוא הרגיש ריחוק. אוקיי, אבל... אני רק אומר, רק תדע מה המשמעות של הדבר. עכשיו תשתמש, לעומת זאת, לעומת זאת, אם אתה אומר מילה גבוהה, שהוא מכיר אותה, אתה בעצם עושה עליו מניפולציה. תקשיב טוב אתה. לדוגמה, אני אתן לכם דוגמה איך הדבר הזה בא לידי ביטוי בעוד טריק. כשאתה מדבר עם בן אדם, ואתה רוצה לשכנע אותו במשהו, תשתמש במילים... שים לב, תשתמש במילים שלו, אבל במילים שלו שייחודיות לא. עכשיו, למה? כי אז הוא כאילו מרגיש תחושה שהוא בליגה אחרת, ואתה משתמש במילים שלו. ולכן אם יש מילים גבוהות, והוא חושב שמי שחושב את זה הוא חכם, אז שהשתמשת במילים שלו, הוא פתאום חשב שהוא חכם, וזה בעצם, אתה בעצם אמרת לו, בוא אני אלטף אותך קצת, ועכשיו אתה רוצה להקשיב לי. עכשיו, איך ליטפת אותו? לא תגיד לו, תקשיב, אני מפרגן לך, אני אגרום לך להרגיש טוב שאתה אוהב אותי, ואז תקשיב לי, אז מה אתה עושה? אתה גורם לו לאהוב אותך ולהרגיש טוב תחושות טובות, תוך כדי שהוא מדבר איתך. הוא אומר, וואלה, לי כיף לדבר איתו. אמרת לך כיף לדבר איתו, הוא השתמש במילים מסוימות שאתה חשבת שאם אתה מבין אותם, אתה יותר חכם, אז הוא בעצם אומר לך שאתה חכם כל השיחה. אבל הוא לא יודע את זה, כי הוא לא יודע איך המוח עובד. זה מדהים. אתה יכול לדבר איתך כרגע. מה אתה אוכל על זה? פחות מזה, תלוי באוכל. טוב, הבנו. נמשיך. טוב, מה אתה הבנת? דבר. אני לא יודע איך להוציא את זה בהסבר עכשיו. הבנתי שצריך לדעת איך לדבר עם בן אדם. אני אדבר בשפה שלי, לפי הקודים שלו. אוקיי, כאילו, זאת אומרת... בן אדם שעכשיו הוא, אני יודע שהשפה הזאת תעשה לו ככה וככה למשל, זה שרוצה להרגיש טוב והשופון יענה, אז תן לו להרגיש שהוא כזה בעולם שלי, וצחת ממנו את מה שאתה רוצה, תיקח ממנו את כל המידע שהוא רוצה, תיקח לו להרגיש טוב עם עצמו, זה מה שהוא רוצה בסופו של דבר. זה מה שהוא רוצה, בדרך שלך אבל. נכון. ככה אני חושב שאני מתנהג גם. טוב, ועכשיו אנחנו חוזרים מזה לסיפור של הטקסטים. מי שרוצה להיות יותר חכם, שיקח טקסט. לכם דוגמה אקראית. דוגמה אקראית, אתה לוקח כתבה, למה הוסיפו את המילה הזאת? זה מחדד הרבה. ואם כותבים עוד מילה, מה זה המוסיף? ומה המשמעות של המילה הזאת? ברמה של אותיות. אתה אומר לי היום בלילה לשבת על כתבה בוויינט ופשוט להתחיל לנתח אותה? למה לא? פשוטו כמשמעו כאילו? עד הבוקר אתה מביא לנו 100 דברים שכשקראת אותם, בפעם הראשונה לא עלית עליהם, ורק בבוקר אמרת, וואלה, עכשיו שמתי לב, למה דחפו לי את המילה הזאת? למה הוסיפו את המילה הזאת? למה חילקו את הפסקאות? שימו לב, שימו לב, אפילו לפסקאות. למה את הפסקאות, נגיד לך אם יש טקסט, אם אתה מחלק אותו לשתי פסקאות, זה משמעות אחת. אם אתה באותו פיזה, משמעות אחרת. למה? אתה אומר, זה רגע, זה רעיון אחד או סיבה ותוצאה? אם יש שתי פסקאות, אולי זה סיבה ותוצאה. יש סיבה גם בעצמאית. אם זה בבת אחת, אז אתה אומר, רגע, אז אני יכול להבין את זה בלי להבין, כאילו, האם אני מבין את זה בבת אחת, או שאני כאילו מבין משהו אחרי משהו? למה הוא שם פסקה חדשה? אולי הוא מנסה להגיד לי שאני קודם צריך להבין את הקודם, ואז להבין את הדבר הבא. לתת ייחוס גם לצבעים שיש במקרה? כן. בעיקרון, כן.
להכל, להכל. נגיד את זה בעמוד השני, למה זה עמוד השני ולא בשלישי?